מכוון איתך סוך עכשיו זה עץ עדיין די חי אבל עדיין שלום חברים, ברוכים הבאים לערוץ סילבר בורגיר, שמי לורנט. היום יצאתי ליער, יער הכרמל, כדי לבדוק, לעשות עוד בדיקה נוספת למצ'טה שעשיתי עליה התאמה אישית. לא יודע אם אתם מזהים את המצ'טה הזאת. היא מצ'טה של קונדור במקור, קונדור פק קולוק. עשיתי התאמה אישית כי מאוד התלהבתי בהתחלה מהסכין, המצ'טה, תקראו לזה מצ'טה, סכין, זה גם אפשר גם וגם, האמת היא יחסית קטנה בשביל מצ'טה, אבל די גדולה בשביל סכין, אבל זה צ'ופר מעולה. אתם תראו, תכף אני אעשה בדיקות, אני אעשה קצת כמה חיתוכים. אז כמו שאמרתי, עשיתי שינויים, עשיתי התאמה אישית גם בנדן וגם בסכין עצמה. אני באותו הזדמנות גם אני אוכל פה איזה מרק. אז בואו תהיו איתי.
קיץ רטוב, לא כל כך... קיץ רטוב זה... אפשר לעשות את זה. אז פחות או יותר ראיתי שזה בגלל האור, אור מאוד כזה גס. בדקתי מהרבה בחינות, כמו שאתם רואים את הרוצ'טה, והיא עוברת מצוין. פה על העץ הרטוב, שרציתי לעשות עליו בטונינג, זה לא כל כך רע, כי לא עושים את זה על עץ רטוב, עושים את זה על עץ יבש, אז אל תתייחסו לזה. סתם בדקתי את זה. קיצור, על הסכין עשיתי כאן שינוי, על הלהב היה כאן בערך בצורה כזאת, לא הייתה מאוזנת, לא כל כך, לא הייתה נוחה לעבודה. הידית במיוחד הייתה לידית שמנה מאוד. אוקיי, אז הורדתי כאן, אוקיי, מהמתכת גם, וכמובן גם מהעץ, הורדתי מהעובי של הידית. בנדן, מכיוון שבמצב כזה, הנדן, הסכין היה מגיע לה במקור עד לצלעות. זה נורא היה נורא מפריע, זה היה לא נוח, אז שמתי הגבה, הוספתי את החתיכת אור הזה בשביל להוריד טיפה את הסכין. עכשיו זה יושב טוב, okay. והוספתי פה, עשיתי שני חורים והוספתי רצועת אור שאני יכול לקשור אותה עליה. פותחתי את התפירות, לא אהבתי את התפירות שהיו במיוחד, לא היו נראים כאלה, כאילו במיוחד לא היו, היו בסדר בתכלס, אבל רציתי קצת את הנדה לעשות יותר אסתטי, ומכיוון שעשיתי התאמה אישית אז הוספתי גם את הלוגו שלי. פחות או יותר אלה השינויים שעשיתי, ואני עכשיו באמת מאוד מרוצה מהתוצאה הסופית. וכפי שראיתם גם עובד במולד, אז תשארו איתי, אני אכין פה מרק ונשב קצת.
המנגל הזה, מצאתי פה, והיה מישהו השאיר. איזה יופי. רוצה לדאוג שאני... אני אדליק את הסביבה. אני יכול לחוות את האש בהרבה יותר קלות. מרח מוכן. יצא טעים. תודה על הצפייה, נתראה בווידאו הבא.